ערב טוב לרב זקן. אתה קרוב מאוד לאייל גולן, גם אתה ליווית אותו במלחמה הרבה מאוד בכל הדברים שהוא הסתובב. דבר ראשון, דיברת איתו ביממה השתיים האחרונות? הוא לא יודע שאני פה. הוא לא, או, ביי. מזל טוב, אייל, אני יודע שאתה צופה בנו, יואב פה. יואב פה, רק שתדע. כן. אני, קודם כל אני רוצה להעביר נקודה, שזה יהיה ברור. אף אחד לא שלח אותי היום. אני לא בא מטעם שום ארגון. אני לקחתי החלטה על עצמי היום בבוקר. המערכת כאן מכירה אותי, אני הייתי פה לפני 4 חודשים. סיבות אחרות. סיבות אחרות. אז היה לי קל להגיע. אני רוצה לדבר על הנושא של אייל, כי הוא כואב לי מאוד. זה נוגע בי אישית. אני באתי בין 5 חודשים לפני המלחמה. וזה טרגדיה שאי אפשר להסביר אותה. בגלל זה גם היית פה לפני כמה חודשים. הבן שלי הוא נפטר מאפילפסיה, בן, והייתי פה ביום האפילפסיה הבינלאומי. אז אני רוצה לספר שאחרי שקורה אסון כזה, אין הרבה אנשים חזקים שיכולים לקום אחרי חודש, חודשיים, ולהגיד, הכל בסדר, אני חוזר לחיים. זה משהו שאי אפשר להסביר אותו וגם לספר אותו. אני 6 חודשים לא הצלחתי לקום מזה, ואני עובד אצל אייל גולן, אני נהג של הלהקה. אחרי 6 חודשים ממש עזרו לי לחזור לעבודה, וזה היה אוגוסט. אחרי חודשיים נגמר הסיפור, כי התחילה המלחמה. אז למעשה, 7 באוקטובר בשבילי התחילו החיים מחדש. כי התחלתם להסתובב בארץ. ב-9 לאוקטובר יצאנו למילואים. ב-9 לאוקטובר אייל אסף את הצוות, יש לנו צוות, יש את אודי גואטה, המנהל האישי של אייל. אסף את כל הצוות, והסתובבנו בוואן 4 פעמים בשבוע. זה התחיל מבתי חולים, זה עבר למשפחות שכולות, זה במות שעשינו בבסיסים. אני חושב שאנחנו היינו במקומות שהרמטכ"ל לא מכיר. אחרי שסיימנו את ההופעות, זה היה מפגש עם אנשים שביקשו לקבל אנרגיות מכל הסיפור שקוראים לו אייל גולן. אייל גולן בשבילי, אני, הפרטי, הוא פשוט הציל לי את החיים. אני אומר לו את זה והוא לא מסכים לקבל את זה, אבל אני אומר, בלי להתבייש, אני יודע לעשות הכרת הטוב. זה הכרת הטוב. עכשיו אני רוצה לספר שלאורך כל 6 חודשים יצאו 100,000 שקלים. מכספו האישי של אייל, ובמקרה אני זה שגם הובלתי את מה שהוא תרם לחיילים. הוא תרם כאלה כמויות של דברים שחיילים צריכים למלחמה. זה מתחיל באוהלים, זה מתחיל בכפפות טקטיות, בכל מיני... בוא נסביר, אתה נהג בעצם, אתה הסתובבת בכל הארץ, לא עם הצוות, לא לצרכי הופעה. שלחו אותי בהובלות, אני עשיתי הובלות. איך תביא לאלה מעיל, אז זה ציוד, הובלות, הובלות, אני אומר לך קומפלט, הגב שלי קצת עבד. וכל זה יצא מהבן אדם. ואף אחד לא ידע על זה, הוא לא רצה גם שיספרו את זה. אני לא יודע איך אני מספר את זה, אולי מחר הוא יכעס עליי, אני לא יודע. אני באתי לכאן, ממש זה כואב לי, זה כואב לי. אני ראיתי את כל הידיעות האלה, מה שיצא ביום וחצי האחרונים, ואמרתי, מה פתאום? אני הולך עם זה ואני חייב שידעו מי זה הבן אדם. אייל גולן מוכר, כל המדינה וגם הרבה בעולם מכירים. עכשיו למשל, מה שהיה בבלומפילד, שזה חובה לספר את זה, זה היה קרנבל, איך אמר, אז אמר רותם כהן, בלומפילד נהיה כמו בית כנסת. צייב, אבל שנייה, יואב, הבנו, ואייל, כל הדברים שאתה ציינת עכשיו, גם צריך להגיד שכל ההתבטאות הזאת מלכתחילה, היא הייתה בזמן שהוא היה באיזה שטחי כינוס, ובא לשמח חיילים, ושאלו אותו שאלה פה על איזה... שאני אחזור ליום הזה. מה זה? אז אני לא אשכח את היום הזה לעולם. זה היה יום שני של המלחמה. אנחנו מסורוקה עברנו למושב גילת, שם היו 2 חללים. הוא הלך לנחם אותם. אחרי שהוא סיים את הניחום אבלים, אנחנו נסענו חזרה דרך כביש 6, כי כל העוטף היה סגור, הכבישים היו חסומים. והגענו דרך אשקלון, הביאו אותנו למפקיעים, צומת מפקיעים, זיקים. אנחנו נכנסנו לשטח אש, והוא לא ביטא, הוא רצה לראות חיילים. כשהגענו פנימה לתוך השטח הכינוס, ממש היה שם התקלות של מחבלים, כי עדיין היו מחבלים בזיקים ביום השני למלחמה. וכל הסיפור הזה של הרעיון היה, לא היה, אני לא נכנס לזה, כי אנחנו ישבנו בתוך האוטו, אף אחד לא היה לידו.
וכל מה שהוא אמר, אני בטוח. אני אם הייתי, אני לא יודע איך הייתי מתבדל. אולי הייתי אומר דברים יותר גרועים. כי אתה לא יכול לחשוב על זה שיש לך 1,500 נרצחים, ואתה רואה את המדינה פשוט נשרפת. אני לא יודע אם בן אדם יכול לדבר שפוי. אז הוא דיבר שפוי. אני לא יודע מה הוא אמר גם, אני לא ראיתי את הסרטון מה הוא אמר. באותו רגע, אני זוכר שהיו טילים, היו אזעקות. זה היה... תגיד למה, לא נעים לי להגיד לך, באמת. זה היה שטח כבר. אני לא מבין, אני לא מבין. לא מתנצל. לא, זהו, אני אומר, חבר'ה... 99.7% מהמדינה הזאת בימים האלה, ואתם יודעים, חלק גדול מהם גם עכשיו, אחרי מה שהם עשו לנו, אומרים למחוק את עזה, מה הבעיה? אנחנו צריכים להתנצל, באמת? תגיד לי, כשבאו בן לאדן והוריד את התאומים, אתה חושב שלא כל האמריקאים אמר למחוק את כולם בכלל אכפת לנו? רק במדינה המשוגעת הזאת, אנשים כמו אייסמן וכאלה לוקחים תגובה שהיא הכי טבעית, הכי הגיונית, גם הכי רציונלית, היא אפילו לא אמוציונלית, היא הכי רציונלית, כי מה לעשות, זאת האמת, והופכים את זה לאיזה שאתה לא צריך להתנצל על זה, ולא צריך להסביר את זה, ולהגיד שהיו טילים, וזה, יאללה. אני לא מתנצל. אני לא הדובר של אייל גולן. לא, ברור. שאל אותו. ברור לי שגם הוא לא מתנצל. אני לא יודע. אייל גולן אמר את כל מה שיהודי בכל מקום בעולם הרגיש באותו רגע, וגאווה עלינו על מה שאייל גולן אמר. תגיד, יואב. אז אני רוצה להגיד... שנייה, רגע, אני רוצה לשאול. תראה, בוא. כולנו מבינים שזה לא ענייני. אוקיי, אנחנו מבינים כי פשוט יש המון שאמרו את זה ודווקא התבייתו על שניים, קובי פרץ ובמקרה של חייל גולן. למה הם עושים את זה? למה? כן. הוא נרדף כבר כמה שנים. זה אירוע אחר, עכשיו זה משהו אחר. עכשיו ספציפית? כן. אני, קשה לי להבין את זה, אי אפשר להבין דבר כזה. דיברת איתו בימים האחרונים? לא. לא פגשתי. איך לדעתך הוא יגיב לזה? מיום רביעי. לא יודע, אולי ילחץ עליי שבאתי לפה בכלל. הבנתי אותך. נעשה חברי. זה בן אדם שהוא כל כך מתרחק מיש, הוא כל כך לא אוהב לריב, הוא כל כך מחפש את השקט. אז אם הוא אמר את זה, לא יודע, אני לא שמעתי שהוא אמר את זה. אם הוא אמר את זה, זה קטע של רגע. הוא נשפך. יואב, טוב, יכול להיות שאתה תפוטר עד מחר בבוקר, אבל אם לא תפוטר, אז תגיד לו שבאירוע הזה, שעם הפרקליטות, אנחנו מאחוריו עד הסוף, שלא יישבר, ואני מאמין גם שאנחנו קטנים, כי... יש לו אפילו יותר קהל אוהדים מלפטריוטים, לא נעים להגיד, אבל אייל גולן, תודה רבה שבאת לדבר איתך.